6 מיליון יהודים הוצאו להורג באירופה, בשואה. לא על ידי ערבים, לא על ידי מוסלמים ולא על ידי פלסטינאים. בזמן השואה יהודים ומוסלמים חיו ביחד, והשואה הייתה באירופה, לא במדינות ערב. יהודים ומוסלמים גרו ביחד אלפי שנים בשלום, והעתיד שלהם הוא ביחד, לא אחד כנגד השני. לכן אני מציע להקים ממשלה משותפת לישראלים ולפלסטינאים ביחד, בד בבד עם הממשלה הישראלית והממשלה הפלסטינאית, לעשות שלום, כי העתיד הוא ביחד ולא אחד כנגד השני. תודה.